אתם יודעים מה הדלק האמיתי שלנו האומנים? האהבה של הקהל. האהבה שלכם, זה מה שמניע אותנו. עכשיו לא תמיד זה כזה מובן מאליו, כי לאחרונה המצב בקופות התחיל להיות מדולדל. 50 כרטיסים? כל כך מעט. אין ברירה, אתה צריך לבטל את ההופעה. אבל אמרו שיעשו מבצעים. איזה מבצעים? אתה צריך בטלוויזיה קטעים חדשים. קטעים חדשים? אין מה לעשות, גם יחסים של קהל ואומן זה כמו יחסים של גבר ואישה. אז קצת מתחיל זאף, לחזור על עצמך, זה כבר לא שם. המזל הגדול עם קהל שקצת סטעים בטלוויזיה, ובום זה חוזר. מופת ראשון מלא. יש! אמרתי לך או לא אמרתי לך? אני הולכת להביא שמפניה. הבעיה שאם הקטעים בטלוויזיה מתחילים הטוקבקים, והטוקבקים לא מרחמים עלינו. וואי, נאור, קוראים אותך פה בטוקבקים. מה כתבו? לא מצחיק מיושן, מגיל את התחת שראיתי בצבא זבל של בן אדם? כמה אהבה. אתה תיקח את זה אישית, קוראים את כולם בטוקבקים. עכשיו, אני אף פעם לא הייתה לי בעיה עם טוקבקים. עד שפעם אחת התחילה להיות מישהי שהתחילה באמת להגזים. היא תמיד הייתה חתומה תחת השם חדווה סינואני. חדווה סינואני? חדווה סינואני, איך ראיתי כל הבאז השלילי שיש לי בטוקבקים, אני בטוח שהיא עושה את הבלגן. די, נאור, עזוב, לא שווה את העצבים. לא שווה את העצבים, לך קל לדבר, אני אוכל את כל החרא הזה, זה משהו מתוכנן, זה מישהי מכירה אותי מקרוב. החשדות שלי היו מאוד מאוד מסוימים, ומילה אחת, יותר נכון כללה אחת, שחדווה סינואני עשתה יותר מדי, עלתה לה ביוקר. ידעתי זאת את! במי אתה חושד? באמא שלי. מאמא שלך? תראי. די כבר עם ההומור הזה, תת רמאי עמלק? כשהמאון והמון את החובות שוטפים בקצב ומפנים את אפורית היום. כל הפינות הן תחנות לכל מי שבדידות ועצב לא משאירים, לא בפנים שום מקום. לא נרדמת תל אביב, נרדמת תל אביב, שוב באותו נתיב, ואין מי שיקשיב, והאורות סביב, שוטפים את תל אביב, שוטפים את תל אביב, האורות בתל אביב. אין מצב שזאת אמא שלך, היא בחיים לא הייתה עושה לך דבר כזה. את לא מכירה את אמא שלי. דפי צודקת, אמא שלך אולי קיצונית, אבל היא בחיים לא תלכלך עליך בטוקבקים. באמת? איזה בן אדם אתם מכירים בעולם הזה שמשתמש בכללה עמלק? אתה יודע כמה חברות היו לך שהכירו את הכללה הזאת? בטוח איזה מישהי שיצא פגועה מהקשר איתך. אמא שלי יצאה הכי פגועה מהקשר איתי, תאמין לי, זאתי. נו, ואם זאתי, מה המניע שלה? אתם לא זוכרים שלפני חודשיים שכחת את היום הולדת שלה? אתה חושב שזה זה? חודש היא לא דיברה איתי ועד היום היא קראה אליי. את האמת שזה היה מה זה מגעיל. איך שכחת את היום הולדת שלה? היא בחיים לא שוכחת את שלך. מותק שלי, היא הייתה בעולם שאני נולדתי, אני לא הייתי בעולם שהיא נולדה. שכחת את היום הולדת שלה, ביג פאקינג דיל. בגלל זה לעשות לינץ' טוקבקים לבן היחידי שיש לה? מה אתה אומר, עומרי? לא יודע, אמא שלי יכולה להיות נקמנית. הכי חשוב, זה לא נראה חשוד שדווקא אחרי שכחת את היום הולדת שלה פתאום היא נזכרה לקנות מחשב בגיל 64? יש לה מחשב? יש לה מחשב, כן. מה אתה רוצה שנעשה? אני רוצה שתקפצי אליה הביתה, תבררי בדיוק כמה היא כועסת עליי. עכשיו? אני לא יכולה. למה לא? יש לי איזו עבודה חדשה. מה עכשיו? באמת, אתם מה זה תאהבו את זה, זה מה זה מצחיק. ספרי. זה קורס מיוחד שאני הולכת להיות אחת המדריכות בו. איזה קורס? זה יוזמה של הסוכנות היהודית לפלסטינאים שהחליטו להתגייר. פלסטינאים מתגיירים? יש דבר כזה? כן, כל מיני משתפי פעולה שהחליטו לעבור לצד שלנו. על מה הקורס? אז זהו, שהקורס מתמקד בבעיית דקדוק שמפריעה להם להשתלב בחברה הישראלית. איזה בעיה דקדוק? נו, הדבר הזה שכל הזמן מזבר אותם להגיד את האות פיי. תגידי, את צוחקת עליהם? לא, באמת, אלה חבורה של ערבים שבסך הכל רוצים ללמוד להגיד פיי במקום ביי. להגיד במקום משרד הפנים, משרד הפנים. איפה את מוצאת את העבודות האלה, מסכנה? אחלה כסף וכלום מאמץ. יש לי פה מחברת שלמה עם מילים עם האות פיי, זה כמו טיול בברק. יאללה, הפלסטינאים מחכים לי. בהצלחה. תודה, ביי. יאללה, אנחנו נזוז. לאן אתם הולכים? למטייל. מה השם למטייל? משהו הרבה יותר טוב מחדווה סינואני. העולם מתחלק לשני סוגים של אנשים, צרי עין מגעילים או אנשים שיודעים לפרגן. אותו דבר בטוקבקים, אין אמצע. יש או את החרות או אנשים שכותבים רק מאהבה. לשניהם דבר אחד במשותף. מה? משועמם תחת. הטוקבקיסטים הרעים מתהדרים בתכונה הכי נוראית שיש. איזו תכונה? מוגי לב, הזונות. החרות האלו בחיים לא יגידו לך מה הם חושבים בפנים. כמו אלה שסורטים לך את האוטו ואז בורחים. כמו החברושים שזוכלים בנט. בנייט. מתכוון בנט.
תשמע נאור, צדקת בדבר אחד. חדווה סינואני באמת אחראית לבאז הלא טוב שיש עליך בטוקבקים. לך יש איזה כיוון מזאת? יש לי תחושה מאוד מאוד כבדה, זאת אמא שלי. אמא שלך? בוא נגיד שהיא לא פרגנה לי אף פעם יותר מדי. טוב, את זה אנחנו כבר נדע. אתה תרשום לנו את הכתובת שלה, וכשנבקש ממך תארגן איזה כתבה באחד מהוויינטים האלה. תגידו, ואיך אתם תופסים אותם? אתה רואה את המכשיר הזה? זה מכשיר שאני פיתחתי שהוא יכול להיכנס לכל רשת בעולם ולדלות משם את הטוקבק הכי קטן שיש. עם מכשיר הזה תפסנו הרבה חלרות. טעון החבר שלך הזה, אה? דמיטרי? כן. הוא אח של המאמנת של נבחרת ישראל בהתעמלות אומנותית. זאת שלכלכו עליה, שהרביצה למתעמלות. לא נגע באף אחד. 4 מדליות הביאה לפה מאליפות העולם. ופה, במקום שידעו לה, קראו אותה בטוקבקים, מדינה של חרות. תראה נאור, אני רוצה שתשתול את זה במחשב של הסקנה שלך. יאללה דמיטרי, בוא נזוז. יש לנו הרבה טוקבקיסטים לתפוס היום. שלום לכם, אני דפי, והיום אנחנו נתחיל בתהליך מאוד לא פשוט של שבירת אחד המחסומים הקשים ביותר בהשתלבות שלכם בחברה הישראלית, לבטא מילים שיש בהם את האות פי. אז הכנתי 10 מילים מאוד מאוד פופולריות בשפה העברית, וכדי להבחן את גודל הבעיה, אני אקריא אותם ואתם פשוט תחזרו אחריי, אוקיי? פרצוף. פרצוף. פרח. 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 פוליאסטר. פוליאסטר. פיקדון. פיקדון. פודל. פודל. פסטרמה. פסטרמה. פינג פונג. פינג פונג. פינג פונג. פינג פונג. פינג פונג. פינג פונג. טוב, אני רואה שזה לא יהיה קל כמו שחשבתי, אז אני רוצה עכשיו שממש ממש תתרכזו ותחזרו אחריי, אוקיי? פי! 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 קוסוכטו. קוסוכטו. לא, את זה אל תגידו. רגע, אבל אתה בטוח שזה יעבוד? אחי, זאת השיטה הכי בטוחה היום לצוד כוסיות. אלא מטייב? ברבס עושה את זה כל הזמן. הוא מגיע לשם בתור מתחזה, כאילו נוסע לאיזה חור. איזה חור? זה לא משנה, יש הרי מלא כוסיות שנוסעות לכל מיני קיבינימטים בעולם. נו. אוקיי, למשל, הוא מגיע לאיזה מישהי ושואל אותו, תגיד, אני מחפש איזה פרטנר לבורה בורה, אז הוא אומר לה שהוא נוסע לשם. אלק הברבז הזה כל פעם מפתיע מחדש. אתה לא מאמין כמה, הוא מדבר איתם על הטיול, מתכנן את המסע, לילה לפני הטיסה נותן בראש ולמחרת לא מגיע לטיסה. איזה חרא של בן אדם. חרא, אבל מקצוען. אוקיי, אנחנו נוסעים עכשיו לסנטר ותזכרו, לא באנו ביחד. אוקיי. בוא כנס, מה קרה שבאת? מה, את כבר לא כועסת עליי, אמא? לא, למה, מה קרה? מה קרה? בגלל כל קטע שכחת את היום הולדת שלך וכל זה? שטויות, הכל לטובה כפרה, בוא שב. מה, זה השתתית משהו, אמא? לא, אבל אני עוברת שינויים. איזה שינוי? על הסרט הסוד, שמעת? אל תגידי שגם את נכנס לחר הזה של הסוד. מאור אלצ'יידר, חשיבה חיובית זה דבר מאוד חשוב. כל מה שקורה לנו, קורה לנו לטובה. אז כבר לא כועסת עליי. לא, אני לא כועסת, הכל לטובה. עכשיו אני בראש פתוח, אני מאוד חזק במחשבים. מחשבים? לקחתי כמה קורסים, אני שולחת אימיילים, אני משחקת ברידג', סוליטר, שש-בש, ממש פינוק. אתה רוצה לאכול משהו? לא, אבל אולי תעשי איזה קפה? בטח, אתה רואה? פעם הייתי כועסת ואתה לא היית אומר בבקשה. אבל עכשיו אני יודעת שהכל לטובה. אתה הבן שלי ואני אוהבת אותך. אז לא אמרת בבקשה, ביג דיל. אתה רוצה קפה? תקבל קפה. אני רגע בפינה של המחשב? כן, חופשי, בבקשה כפרה. זה משהו באינטרנט. כן, כן. מצוין, הוא השתיל את התוכנה. אני מפעיל את אנטנה. אירן. מה? אני אוהב עבודה הזאת. אני אוהב שאנחנו עושים צדק במדינה של מוגלר. נראה לי כבר אשתה את הקפה פעם אחרת, אז... הכל לטובה כפרה. ביי.
משתתפות. איך לקחנו את המקום הזה בחשבון, תגיד לי? טוב, תתפזרו שלא יראו אותנו ביחד. פרפר. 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 פנדה. פנדה. פלפילון. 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 היי! טוב, לשיעור ראשון זה היה לא רע בכלל, ואני רוצה שכל אחד יעבור על התרגילים שהבאתי לו בבית ויתרגל, והכי הכי חשוב זה לזכור להוציא את זה מהבטן, לא מהגרון, מהבטן. זה צריך להיות פיי. פיי! לא משנה, אנחנו נתראה מחר. אני יכול שנייה מהזמן שלך, דפי? כן? במה אני יכולה לעזור? נעים מאוד, נעים. נעים לי מאוד, נעים. תראי, אני לא יודע איך להגיד לך את זה, אבל אני צריך זירוז מאוד משמעותי בלמידה של הבי. של הפיי. בכל אופן, רציתי לדעת אם תהיי מוכנה לתת לי שיעורים פרטיים. אתה מתכוון לפרטיים, ואני לא יודעת כי אני עובדת עם הסוכנות, ולא נראה לי שהם כל כך מסכימים לי. אני מוכן לשלם לך $100 לשיעור. אני חייב, אין לי הרבה זמן. $100? אני רואה שזה ממש לחוץ לך. כשגרתי ביריחו הייתי כתב רכילויות מספר 1 בגדה. אולי שמעת עליי? נעים חלילי מאל-ג'זירה עזה? את האמת שאני כבר 2 לא מנויה לעיתון הזה. בכל אופן. כמו שאת יודעת, אנחנו כולנו משתפי פעולה, שהרשות עלתה עלינו, ואתם באמת מנסים לקלוט אותנו יפה וכל זה, אבל הבעיה שבעיתונות הישראלית קשה לי למצוא עבודה, ועכשיו, עד שסוף סוף מצאתי, העורכת לא מוכנה לקבל אותי בגלל הבעיה של הבי. היי. כן, של הבי. מה הבעיה של העיתון עם הפיי? כי זה עיתון בני פלוס. בני פלוס. זה מה שהעורכת אמרה. היא לא מוכנה לקבל כתב שהוא לא יכול להגיד את השם של העיתון שהוא עובד בו נכון. הבנתי אותך. מה אתה עושה היום בערב? בערב אני בנוי. פנוי. בנוי. פנוי. בנוי? בוא שכל, אני אסביר לך כשאתה אומר את זה. זה ממש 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 חשוב שתגיד את זה מהבטן. למה את מתכוונת מהבטן? סליחה? אתה נוסע ליפן? איך יודעת? אתה מחזיק את הספר על הטרק ליד נגסקי. גם אני נוסעת לשם? לבד? אני מחפשת שותף. איזה קטע, גם אני מחפש שותפה. וואלה. כן. לכמה זמן אתה נוסע? זמן בלתי מוגבל. די, איזה יופי, גם אני. נעים מאוד, ענבר. עומרי. הלו. הלו, נאור. כן. זה ערן, הטוקבק האנטר. נו, יש חדש? זאת לא אמא שלך. אתה בטוח? כמעט ב100%, שום טוקבק לא נשלח מהמחשב שלה. לא, אז מה עכשיו? יש לך יחצן? סוג של. אז תבקש ממנו שפרסם איזה כתבה עליך ב-48 שעות הקרובות. אנחנו כבר נתפוס את מי שעומד מאחורי השם חדווה סינואני. סתם לידע כללי, מה אתם עושים להם אחרי שאתם תופסים אותם? מזיינים לו את הצורה, חולרת מוגלת. מה נו? וייסמן, אני צריך להתקשר לוויינט או לוואלה, לבקש מאיזה כתב שתעשה עליי כתבה. איזה כתבה? לא, תמציא משהו, תגיד שאני נוסע לכתוב בחול. איפה בחול? תמציא מקום, יש לך דמיון, נו. האמת, מצאת טיימינג מושלם. יפן? יפן? גם אני ליפן. לקוחות נכבדים, רק עכשיו 50% הנחה במחלקת נשים עד כל המלאי. תודה. נו, אז למה יפן? חולה על מלוכסנים. אז למה אתה לא נוסע לתאילנד או לפיליפינים? יש לנו חצי מדינה, פיליפינים ותאילנד. בא לי על יפנים. יפנים משדרים לי יותר קלאס. היית שם כבר? לא, אבל התרבות שלהם מרתקת אותי. אז זהו, אני מציעה שאחרי שנהיה יומיים בטוקיו, אני אקח את הרכבת וניסע עד הירושימה. מה אתה אומר? לא יודע לגבי הירושימה. מה קרה לך? אתה יודע איזה טרקים יש שם? זה לא רדיואקטיבי? אני דימונאית מותק. קטן על הירושימה. נראה שנתחיל את הטיול כאילו שם, נרד במטוס ואז. לאן אתם נוסעות? ספרד. מחפשות שותף? לא. וואי, עמרי, אני מה זה רעבה? תגיד, יש מצב שאנחנו ממשיכים לדבר תוך כדי אכילת סושי? סושי. כן, אני יודעת, כל הדיבורים האלה על יפן. פתאום בא לי קונוס. בא לך קונוס. בא לי קונוס. וכן? מעולה. שירלי, נלך לאכול, נדבר איתם תוך כדי? בטח, אתה בא? אתם ביחד? כן, אבל...
היי, נעים מאוד. שירלי. עומרי. היי. ענבר. וייסמן. נעים מאוד. עומרי, שלום. יאללה. וואי, נאור, כמה לכלוכים. מה כתבו? רק סטנדאפיסט פלצן נוסע לכתוב ביפן. תאמין לי, וייסמן הזה, מאיפה הביא לי את היפן הזה עכשיו? מה זה משנה? רצית לצוד טוקבקיסטים, לא? כן, אבל מה יפן? יפן זה מבאס. הנה, משהו חיובי. מה? הייתי ביפן, אחלה מקום. משהו מחדווה סינואני? בינתיים לא. תמשיכי לחפש, אני במטבח בינתיים. יפן? סליחה, אתה נוסע ליפן? לא, ממש לא יפן. למה? כי לא בא לי. אבל מישהו פה אמר לי שאתה מחפש פרטנרית ליפן. לא בא לי. אבל למה לא? כי לא בא לי. אולי תביא לי הסבר. שמעת? לא בא לי. יואו, סליחה. סליחה, אני שמעתי נכון? אתה נוסע לבלי? בא לי? שמעתי שצעקת שאתה נוסע לבלי. כן, בא לי. תודה אלוהים, סוף כל סוף. ספרי לי על זה. נעים מאוד, אני שרון. בא לי, דבי. נאור, חד וסינואני. רק אחד שהוא בור ועם הארץ ואפס מאופס משוויץ שהוא נוסע לכתוב ביפן. כן, אבל זה נראה לי בול. פרפקט. יואו, אתה לא מבין איזה חבל הצלה אתה. הידיד הזה שביטל לי בדקה ה-90. חסר אחריות? כן, הטמבל הזה לא חושב נכון את התאריך העברי של הבר מצווה של אח שלו, שיוצאת בדיוק שבוע אחרי שהיינו אמורים לטוס. שרון, הכל מלמעלה. שרוני! אביתרי, מה אתה עושה פה? את לא תאמיני, אבל ההורים שלי הסכימו להקדים את הבר מצווה בשבועיים. די, באמת? כן, הם הקדימו את זה לדלת בכסלו. מה דלת בכסלו? אי אפשר להקדים בר מצווה. גם אני חשבתי ככה, אבל אבא שלי בסוף התרצה, כי זה יצא בול על הפרשה שהייתה גם לו, וככה הוא סוגר עם אח שלי מעגל. יואו, אתה קולט, אנחנו נוסעים ביחד. מה זה, אורן? יפה, לא? מושלם. דדי, אני מה זה מצטערת? בסדר. הוא גם נוסע לבלי. בא לי אחלה של יעד, לא תצטער. שטויות, גם בטח נתראה במטוס. סליחה, אני שמעתי נכון? גם אתה נוסע לבלי? נעים מאוד, אני נאווי. גם אני נוסע לבלי. אז רק רגע, שנבין, למעשה אתן הגעתן למטייל ביחד? אנחנו חברות מהצבא. אז למה אתן לא נוסעות ביחד? כי זה יוצא יותר זול ברביעה. אז למה חיפשתן כל אחד לבד? תראה, בלי להשתחצן אתה רואה איך אנחנו נראות. ואם שתינו היינו מחפשות ביחד, זה סתם היה מושך אש. ככה כל אחת מאיתנו דאגה שוטה, ובודקים אם יש את מה. חכמות. איזה קטע? קיבלתי עכשיו אס-אם-אס שגם נאור ציון נוסע ליפן. מה? כן, כתוב בוויינט שהוא נוסע לכתוב או משהו. אולי נגיד לו שייסע איתנו גם? מה, גם יצא יותר זול וגם יהיה קטעים, לא? ממש, כזה לא מצחיק. נכון, ממש ליצן. מיושן. ספר לי על זה. אתה יודע איך הוא פוגע בבן דוד שלי פעם? כן, הוא נוקם בו בטוקבקים כל הזמן. מה את אומרת? איזה בן דוד שלך? האמת שהוא מנדרג ממש מפורסם בתל אביב, אתם אולי מכירים אותו. איך קוראים לה? נאווי? נאווי מה? נאווי סינואני. נאווי סינואני? כן, זה הקוקסינל שרצה שאני אבוא איתו לבלי. ביררנו עליו, הוא באמת עושה דרג. אנחנו כמעט בטוחים שזהו. למה אתה חושב? גם בגלל המידע של וייסמן ועומרי, וגם בגלל שהוא הנכד של חדווה סינואני היחידה שיש בארץ. מי זאת? מיליונרת אחד מבבלי. למה שהוא ישתמש בשם של סבתא שלו? זה יכול להפליל אותה. כי חרא של בן אדם, אף אחד ממשפחה לא רוצה לדבר איתה. כן, אומרים שהיא נשלה את כולם מהירושה, וגם מי שסוחר ממנה דירה, היא עושה לו את המוות. ואיך אתה יודע שזה לא היא שולחת את הטוקבקים? בקושי יודעת עברית, אתה רוצה שתשלח גם טוקבקים? אז איך נבדוק את זה? זה רק דדי יוכל לבדוק. אני? אתה. תיסע לנאווי סינואני ותגיד לו שאתה מסכים שהוא ייסע איתך לבלי. שאחותך תיסע איתו לבלי. אחותי לא נגע באחותך! דמיטרי, תרגיע. עזוב אותו. כל מה שאתה צריך לעשות זה לשים לו את הדיסק הזה במחשב ולחכות שם יפה עד שהכתבה הבאה תעלה בוואלה. איזה כתבה? אנחנו נתקשר לקראת הערב ונדליף שאתה שינית את הכרטיס טיסה ואתה נוסע לכתוב ביעד חדש. איזה יעד? בבלי. בבלי? בבלי. שיהיה בבלי.
בלי. עץ או בלי? בלי. בלי. בלי, פי. ביי, בלי. דפי, את כל כך מתוקה בבנים. בפנים, בנים. נאורי, נאורי, חכה רגע. מה? מה, ככה אתה שומר ממני דברים בסוד? איזה סוד? לא שמעתי שאתה נוסע ביפן. סתם רכילות, אמא. די, מותק, אני מפרגנת לך. לך, תיסע, תחיה את החיים עד הסוף. אתה לא יודע כמה שמחתי כשקראתי את זה. כן, אבל אני לא נוסע ליפן. סע ליפן, תבזבז כמה שאתה רוצה. מה? $1,000 מתנה ממני. $1,000? אל תשכח חיים פעם אחת, וחוץ מזה נפתחה לי תוכנית חיסכון. כאילו... תודה, אמא, ריגשת אותי. באהבה. תודה. כפרה עליו, זה חמוד. יום משמח, אמא. תודה, מותק. תודה, איפה מצאת פרח כזה מקסים? בגינה. מה, היום יומהם? יום המשפחה. אבל הבן שלי כזה חמוד, הוא מתעקש לקרוא לזה יום ההם. הוא באמת חמוד. תודה. חתיכה, אתה המלך, לא מספיק שהוא שכח את היום הולדת שלי, עכשיו גם שכח את יום ההם. חכה, אני אראה לו מה זה. רוצה לנהוג? באמת? זה הדין, אנחנו תופסים, אתם נוהגים. הלאה. איזה הפתעה! איזה חמוד, טוב שבאת, בוא תיכנס. איזה מתוק. שב, תרגיש בבית. בדיוק סיימתי עכשיו חזרה על ביצוע דרג שאני עושה מחר ביאלו בר. יצא לי אחלה המדע. קח, תשתה. שב, אני לא אנשך אותך. יש לנו עוד הרבה ימים לטייל ביחד. ראיתי את זה וזה לא יפה. בדקתי שזה לא סמונס. סמונס, טוב, אהבתי. אל תדאג, גם אם היה לי סמונס לא הייתי מבזבז אותו עליך. טוב, עכשיו תשב ותראה מה זה ביצוע. נאורה בן זונה. איזה אוטו, דימיטרי, איזה אוטו! יום הדין, סינואלי, יום הדין. מה השעה? תקשר לוואלה. עכשיו? כן. הלו? היי, זה נאור, מה שלומך? היי נאור, מה קורה? בסדר, אני רציתי רק לספר לך שאני משנה את היעד של הנסיעה שלי מיפן לבלי. מה קרה שאתה משנה? לא יודע, ככה בא לי. טוב. החלטתי שאני רוצה לכתוב ביעד חדש. נשמע טוב, נאור. מעולה, אז מפרסמת את זה? כן, אני אכתוב כבר משהו. תודה, נשמה. ביי. ביי. כל העולם הפידור הזה חרטה ברטה. בולשיט אחד גדול.
ולפני סיום, מזל טוב למיליוני משפחות שחוגגות היום את יום המשפחה. אני חייב להגיד שהרבה יותר אהבתי כשקראו לזה כמו פעם יום האם. היה בזה משהו יותר אישי כזה. האמת, אתה צודק, אז מזל טוב, אימא'לה. ומזל טוב גם לאמא שלי. איפה הלפטופ שלך? שנייה, אני איתך. הנה זה בא, מבול של טוקבקים. I feel the need. The need for speed. חשיבה חיובית בתחת שלי. לא רק שהוא שכח את יום ההם, הוא גם משדרג עם $1,000 שלי לבלי. חכה. די חנלה, תירגעי, אני בטוחה שהוא יתקשר. פריילית, זה מה שאני. פריילית. מה זה עכשיו? משהו מעניין? כתוב פה שנאור נוסע לבלי. לא יכול להיות. היה כתוב שהוא נוסע ליפן. אז הוא שינה את זה, הוא טס לבלי. אני לא מאמין, רק זה חסר לנו. שהוא יהיה בטיסה שלנו, אני לא סובל אותו. האמת, גם אני לא סובל אותו. ספר לי על זה, המובל הזה הרג אותי לפני 2 ישבתי בהופעה עם בן זוג שלי, פתאום הוא בא, שואל אותנו, תגידו, אתם הומואים? אין לו אלוהים לזה ולזה. אתה הומו דווקא, אתה לא נראה. לא תשלח לחתוך בקרה. וואו, אל תדליק אותי. איזה כיף זה. יוח, הייתה לי תחושה לגביך. שמה? שגם אתה אוהב חטאים. הייתה לי הרגשה שגם אתה ילד רע. קום זוז. תכף אני אראה לו מה זה לבוא איתנו לבלי. איזה טוסיק יש לך, דדי. פעם אחרונה שאתה עושה את זה, נאווי. הנה, חטא בסינואני. קולט. קוף אותו. ראיתי פיראט, בת מלכה לא היית, שהמלח יבש בעיניה, בספינה מזהב לרוזן הרשע, בפליגה במצוות אדוניה. לו הייתי פיראט, אך שיבת הים. כמה קילומטרים, דמיטרי? 4 קילומטרים מבן זונה. וכמה מספיק בעיר החיים, לפיתה שתראה ברצתי. אך אני לא פיראט, יפתי לא סודר, אלא גבר אחד העומד נשאר, וניצב לו בלילה הזה בוטט, ואין חרם לו על הירך, ואין חרם לו על הירך. קח ימינה. Имела бы я золотые горы и реки. נשאר זה סימן לא טוב. מישהו הולך לאכול אותה. בוא, אחרי צמד. שמאלה? עוד שמאלה? הנה, זה פה, עצור. יום הדין. נתקול, רוצה אותו חי. יום הדין. מי זה? וואלה, לא יודע. מה זה? מה קרה? מה אתם עושים? דפי, אל תגידי שזאת את. מה אתה עושה פה? את שלחת טוקבקים? נראה לך שאני שלחתי את הטוקבקים? אז מה את עושה כאן? היא נותנת לי שיעורים פרטיים. נערת ליווי? אחותך נערת ליווי. אחותי לא נערת. רגע, דמיטרי, עזוב את זה, מה את עושה כאן? אני מלמדת אותו להגיד את הפ'. אחר הזה שולח עליי טוקבקים, מדבר איתי על שיעורים פרטיים בפ'?
נעים, זה נכון? תענה! בואי תראי! הכל לכלוכים פה. מה זה, אתה חד וסינואן? סליחה, כבר לא הייתה לי ברירה. למה? מה עשית לך שלא הייתה לך ברירה? לפני 3 חודשים הייתה לך הופעה בשב"כ. אני ישבתי בשירה הראשונה, מה, אתה לא זוכר אותי? מה, אתה שב"כניק? תענה! משתף פעולה. פעולה. די. צחקת עליי ליד כל היחידה במסיבת פורים. פורים. זה גם מה שהוא אמר. אתה צחקת עליי כל ההופעה בגלל שאני לא יכול להגיד תפה. תפה! די עם זה רגע, תני לו תפה, נו. מאיפה הבאת את המילה עמלק? מה? אני לא עמלק, מאיפה שבוע אחרי ההופעה ראיתי איזשהו זקנה אחת הולכת לידך ברחוב וצעקה את זה. מצא חן בעיניי הכללה הזאת, ויש גם את זה בקוראן. באמת? ומאיפה הבאת את חד הסינואני? זה בת זונה אחת שהזכירה לי דירה בבבלי, ואיך שונדה לה שאני ערבי גירשה אותי החוצה, ועוד בלי שום התראה, ואחרי ששלמתי לה מקדימה. אז חשבתי אם תדע שזאת היא, אולי תתנקם בה. כוס אימא של כל היהודים וכל אלה שכמוני שמשתפים אתכם פעולה. פעולה. למה כל כך קשה לנו לפרגן? תגידו לי, למה? אתם יודעים מתי אנחנו הכי מפרגנים למישהו? רק כשמישהו מת. רק כשמישהו מת והוא קבור שם מתחת לאדמה איזה 2 מטר, רק אז פתאום אנחנו אומרים לו את מה שלא יכולנו להגיד לו כל החיים. פתאום אנחנו נזכרים. איזה אדם טוב היית. תמיד רצית לעזור. תמיד היית רגיש וחשבת שלא ראינו את זה, אבל אנחנו ראינו. הוא שוכב שם מתחת לאדמה. ופתאום אנחנו נזכרים לפרגן. בחיים לא יכולנו להגיד לו את זה, אבל עכשיו שהוא מת מתחת לאדמה, פתאום אנחנו מפרגנים. אין מה לעשות, אנחנו צרי עין באופי שלנו. גם אתם, אתם יכולים לצחוק כל ההופעה. תצאו החוצה, איך את ההופעה? לא משהו. כי אין מה לעשות, אין על השמחה לעד. אין עליה בכל העולם.